מעכשיו גם בנייד. דיבר סולומאו ברגעים ראשונים על הפרקט, בריימו, יופי של כדור לקולסון, אבל תראו את הגג המדהים הזה של גמבה. מה, הרצליה מתעוררת מהאנמיות של מכבי תל אביב, אני לא בטוח שהיא דמיינה שהתקבל אותה ככה, ממש. אבל סולימן בריימו. ג'י כהן אומר תודה רבה ליפתח זיו שמזהה שם. יופי של חסימה של גמבל, אבל המסירה הזאת לא מדויקת. עוד איבוד כדור של הרצליה. למכבי יש נשקים, וג'יי כהן הוא אחד מהם. הרצליה קודם כל עוברת לאישית, כמו שאתם יכולים לראות. אורן ארוני מתדרך את סנדי כהן, אומר לו, אתה עכשיו שומר לחץ על בודי, לא נותן לו לנשום. ג'יי כהן. ג'יילן אדמס, יפתח זיו ממתין. וג'יילן אדמס הולך לג'יי כהן, שהוא מעניש בקלות שם. שמצטיין גם בכדורסל 3-3. עכשיו ג'יילן אדמס שמאלה מדי, ג'יי כהן לריבאונד, וזה באמת שוב גיא פניני, אדמון, והשלב שבו אדמון נותן אסיסט, אבל כל החבר'ה מפצירים בו, יאללה שלשות, מחצי מגרש, תזרוק, תשתולל. ג'יי כהן מניח את השתיים, משחק מהקלים בקריירה של ג'יי כהן. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,